הייתם אומרים לי שככה השיער שלי יכול להיראות אחרי יומיים שלא חפפתי, לא הייתי מאמינה לכם בחיים. השתמשתי בהמון חברות למוצרי טיפוח בשיער, אבל תוצאות כמו שקיבלתי. מהיום הראשון לא קיבלתי בשום מקום אחר. אז תכירו את חברת ג'וי מילאנו, החברה שהצילה לי את השיער. מהרגע שהשתמשתי במוצרים שלהם פשוט התאהבתי. השיער שלי הפך לבריא יותר, חזק יותר ומלא ברק. וגם ירד לי הנפח בשיער בצורה משמעותית. הדבר הראשון שתפסתי את העין עוד לפני שהתחלתי להשתמש במוצרים זה הנראות והריח. הכל מגיע ארוז בצורה מושלמת, ובכלל כל הסטייל של המוצרים עצמם זה בין היפים שראיתי. והריח כל היום מרגישה ותחושה של בית מלון. אז קצת על החברה. ג'וי מילאנו היא חברה ותיקה ומנוסה בתחום הטיפוח והשיער עם מוצרים איכותיים ותוצאות מהיום הראשון. כל המוצרים הם מוצרים ללא מלחים, לא נוסו על בעלי חיים, מכילים רכיבים טבעיים וויטמינים. המוצרים מגיעים באריזות גדולות כמו שניתן לראות שמספיקות לים זמן. שתבינו שרק השמפו הוא ליטר, אז המחיר ממש שווה לתמורה והכל מתאים לשיער שבר החלקה. בדרך כלל בשמפו ללא מלחים לא תמצאו קצף. אבל בשמפו של חברת ג'וי מילאנו יש קצב ובשפע, תראו בעצמכם. זאת המסכה של חברת ג'וי מילאנו. המסכה מותאמת לשיער ממש קשה ויבש, שבגלל החומצה ההיאלורונית מקבלים בוסט לשיער של החוט, אבל בלי טיפה של השיער שומני. המסכה מורידה מהנפח של השיער ויש ממש הבדל בין הנפח שהיה לי לפני שהתחלתי להשתמש במוצרים לבין היום. זה הסרום. הסרום לא שומני בכלל ולא מכביד על השיער. נותן בעיקר שכבת הגנה לקצוות המחוצנים. לכל מי שעדיין מתלבטת, אני אוסיף לכם תמונה איך השיער שלי היה נראה לפני השימוש במוצרים של חברת ג'וי מילאנו לבין התוצאה של עכשיו. תוצאה כזאת לא חשבתי שאני אקבל בחיים. מוזמנות לנסות.